הפרטיות של אל על וזכית בנס חנוכה של אל על. וגיטי המליצה עליך. לא ציפיתי שום דבר, באמת לא ציפיתי. ואשתי לא אמרה לי כלום. אשתי, אני מכיר אותה מגיל 3. יש לנו 5 ילדים נהדרים. עזבתי אותם אמנם לחנוכה עכשיו, זה היה לא פשוט לעזוב את הילדים לחנוכה, אבל נסעתי למטרה מאוד חשובה, למען איחוד הצלה, שזה, הקמתי אותה פה בארץ, עם 2,500 מתנדבים. בזמן שבן אדם נחנק למוות ומחכה לאמבולנס, אנשים מסביבו יכולים לעזור לו בינתיים, וזה מה שעשינו. יש לנו היום הרבה ארגוני הצלה בעולם, הרבה ארגונים שעזרנו להקים, עזרתי להקים בדרום אמריקה, 700 פעמים ביום אנחנו מטפלים באנשים בארץ. הרבה ילדים חיים בזכות הארגון הזה. הייתי היום בלבד, קראתי בעיתון במטוס, על ילד בן 5 שניצל, אבל זה קורה כל הזמן. הצלחנו לטפל השנה ב-245 אלף אנשים. אל על בוחרת לתת לך מתנת נס חנוכה, מתנת אספרסו, ומאחלת לך ולכל עם ישראל חנוכה שמח. וואו! איזה מתנה מרגשת. הפרס מתנת? אני משרת כבר 25 שנה בתור מציל חיים פה בישראל וגם בחו"ל, ואף פעם לא ביקשתי תודה. הייתי בהרבה טיסות שטיפלתי באנשים בטיסות. זה פשוט מרגש לקבל את זה. קודם כל אני טס באל על כל החיים שלי. מגיל ילד קטן אני טסתי באל על. אני אוהב את אל על, אני מרגיש בבית כמו שאומרים. Yeah. אשתי מדהימה כי היא באמת מעריצה גדולה שלי ואני מעריץ עוד יותר גדול שלה. גיטי, את לא תאמיני, אני פה, אל על חיכו לי מחוץ למטוס עם השם שלי פה, ופתאום באים אליי כל הצוות פה עם צלמים, אל תשאלי. היא אישה מדהימה, היא ויתרה עליי בחנוכה, והיא אישה הכי תומכת שיש. אין אישה תומכת יותר ממנו. כל הכבוד שלי, מגיע לך מכל הלב, ותודה לאלה שהחקתם אותם. ותודה לך שהמלצת עליו. חג שמח, גיטי, להתראות. להתראות.